זה סמוק שלנו, אני בטח לא מבין אתכם. איה. את לא התננת על הסמוק שלי קודם. עזוב. וילד הביטר הכי גדול שראיתי. אתם רוצים לראות את בלי פצצה, כן? אני בא... איפה? תוריד אותו. אוי אוי, לא, כי נגמר המשחק קוסמק. לא, הוא עוד לא מת, נכון? מת. לא אכלתי קולדאון, נכון? לא אכלתי, אני עוד לא אכלתי. מי זה זרק את זה? לא, מי זרק את זה? של הסטיירס? זה לא סטיירס, אני לא יודע מה זה, זה לא סטיירס. אופס. מה שלך זה ליינאפ? זה לא שלי זה שם. אחד. לא, אני לא יכול גם לאחור. שני הקילים הכי יפים. יש גם אחד מאחורה. מאחורה אומר לי. מאחורה אומר לי, מאחורה. הוא עושה סטיק. שומע אותו את עצמו. רואים שקים, עושה דיביל. נייס! יש קרה אבל. וואי, חבורה של קופי אדם. תבחרו! רגע, אתם עם רנדום או שאתם... רנדום אחד. שתי רנדומים, אני מרגיש כאילו... איזה שתיים? אני מרגיש כאילו אני סולו סקוואד כאילו. עומדים! אבל אתה מבין אבל שאני עם הפצצה, אז אתם תפרצו. מה? מה אמרת רגע פלג? אתה יכול להחזיק רק פצצה? כאילו לא הבנתי. אני לבד. חשבתי מאחורי הוא איתי, חשבתי. יואו, הוא נלחם. בוא אני אעזור לו. בוא אני אעזור לטימט שלי. נתנת בסוף בנשק. אוי, בטעות. אוי, בטעות. סורי, my bad. איזה קום, למה הוא לא ירה בך? כי הוא הוא פיחד, הוא ראה את ההדשוט. מה, יאיר זה שלך? הפינאים זה שלך? יאיר, אני עכשיו הבנתי מה הקטע שלך, למה אתה יורה בדילי? אתה כל כך עסוק בלהסתכל על הסקינים שלך, אחי. אני נהנה. מאיפה? מאחורי. וואי, 2 מין 1. מי זה? מה קרה לו? קונה אותי, לא! מיכאל, תלחץ בי, אתה יכול לקחת... זה שלנו הסמוק הזה. מה, אתם אוטיסטים? איי! טוב. איזה קול. אייס. אומייגאד, מה זה? ילדים. אני חושב שהם אחריכם, מיכאל, אני חושב שהם אחריכם. ישר אחריכם, שם. מיכאל, הם ממש אחריכם שם. בסדר, נו מיכאל, תקדם אחי, אני צריך את העזרה שלך. נשים מולי. שים סמוק לשורט, יש אחד בשורט גם. שים סמוק לשורט. ממש אחריכם, מיכאל. אני לא יכול! בדיוק שהוא... שיפט, מודפאקר, שיפט. I shift your balls. עכשיו בטח הם עם האובי או משהו. אוי! כן. תקדם, יופי, ימין, ככה, מולך. ראית אותו עובר? כן. איפה? אוי! תעזור לי! אחד עושה לך נייט. מת. שמעת. זה הטימט שלי. שמעת. מיכאל, יא הוא אשכרה אנימי, הוא אשכרה... הוא מפסיד ראונד ראשון במוכר. ראונד ראשון על... סליחה יונתן? אתה עומד מולו ולא יורה בו. שורט, שורט פורץ אותך. 3, 2, 1. מהשורט אחי. פורץ אותך. אני אמרתי. רותם, די. אבל למה משחק על הקיר? אני לא מבין מה מיוחד בקיר, אני לא מבין. יונתן, אתה מכיר את המושג קיר? get fucked.